שלום לכם, היום נדבר על השחיתות של הנהגת חמאס, של מנהיגי חמאס. נשיא טורקי ארדואן ערך לפני 10 ימים במעונו את עבד סלאם וחמאם הנייה, בניו של ראש הלשכה המדינית של חמאס, איסמעיל הנייה, שחוסל בחודש שעבר בטהרן. התקשורת הטורקית דיווחה כי במהלך הפגישה באיסטנבול, ארדואן הביע תנחומים לבניו של הנייה על מות אביהם. בפגישה השתתפו גם ראש המודיעין הטורקי אברהים קלין והיועץ הראשי של הנשיא ספאר טוראן. גורמים בתנועת הפתח ברצועה מסרו כי בפגישה דרשו בניו של איסמעיל הנייה מהנשיא הטורקי להפשיר את הכספים של אביהם שמוחזקים בחשבונות בנקים בטורקיה, שלטענתם הם בעיקרם כספים של המשפחה שהושגו בפעילות חוקית עסקית ולא כספים של תנועת חמאס. מדובר בסכום, תקשיבו טוב, של כ$3 מיליארד. על פי הדיווח, הנשיא ארדואן סירב בתוקף לבקשה, וכעת שוקלים בניו של איסמעיל הנייה כיצד לפעול כדי לשים יד על הכספים האלה. בטורקיה מתגורר גם זאהר אל-ג'בארין, ראש הזרוע הצבאית של חמאס ביהודה ושומרון, ומי שנחשב למוח הפיננסי של חמאס, שאיסמעיל הנייה היה בקשר הדוק עמו גם בנושא השקעות ועסקים. אך לא ברורה עמדתו של ג'בארין בנושא הזה של המחלוקת בין הנשיא ארדואן לבין בניו של איסמעיל הנייה. בכל מקרה, שר החוץ שלנו, ישראל כץ, צייץ בסוף השבוע שעבר ציוץ בחשבון הטוויטר שלו, שבו הוא שאל כיצד איסמעיל הנייה, יליד מחנה הפליטים שאתי, צבר הון עצום כזה. כמה פלסטינים בעזה יכלו לחיות חיי רווחה אם הכסף הזה היה מגיע להם? העיקר, מה הקשר של ארדואן לכסף? לך בעקבות הכסף, כתב ישראל כץ, זה ביטוי ידוע, במקרה הזה הכתובת ברורה, כך הוא אומר. וגורמים בפתח ברצועת עזה טוענים כי בין איסמעיל הנייה לבין הנשיא ארדואן היו גם קשרים עסקיים, וכי לארדואן יש גם כיום קשרים עסקיים עם בכיר חמאס זאהר אל-ג'בארין. השחיתות של ראשי החמאס היא נושא שידוע ומוכר ברצועת עזה. בקיץ 2020 סערו הרוחות ברצועה, הייתה תחושה גדולה של זעם בקרב התושבים לאחר שנודע שחאזם הנייה, בנו של איסמעיל הנייה, ויחד עם בני משפחתו עברו לטורקיה. שם גם התגורר מדי פעם איסמעיל הנייה, הוא נע בין הציר של טורקיה לקטר. ההצטרפות של חאזם הנייה ומשפחתו לשאר חלקי בני המשפחה בטורקיה השלימה למעשה את מעבר מרבית בני משפחת הנייה לטורקיה. הם עזבו את רצועת עזה ועברו לגור בטורקיה ובקטר, והפכו לאנשי עסקים גדולים, גולשים וצייצנים רבים ברשתות החברתיות זעמו על הנסיעה הזאת שבני משפחת הנייה לחול, בעוד הם בעזה נאלצים להישאר מאחור תחת המצור האדוק של ישראל מאז שנת 2007, בעוד המצב הכלכלי הקשה הפך לבלתי נסבל. ברשתות החברתיות היו תגובות לעג וכעס רב על איסמעיל הנייה שנטש את תושבי הרצועה בעבור חיי פאר ותפנוקים בחול. גורמים ברצועה אמרו אז כי איסמעיל הנייה, שעונו האישי מוערך ב$4 מיליארד, החליט להפוך את טורקיה למקום מגוריו השבוע ולהישאר הרחק מביתו במחנה הפליטים שאתי. בהדרגה הצטרפו אליו בני משפחתו, והוא הקים לילדיו אימפריית עסקים בטורקיה. הוא הרגיש בטוח מכל הבחינות, מבחינה ביטחונית הוא היה משוכנע שישראל לא תעיז לחסל אותו על אדמת טורקיה, וששהותו בה תאפשר לו להלבין את כל הכספים שהוא צבר ולהבטיח גם חיים נוחים לו ולבני משפחתו הרחק מרצועת עזה הקורסת. אחרי איסמעיל הנייה החלו בכירים נוספים בארגוני חמאס והג'יהאד האסלאמי לעזוב את הרצועה לחול. גם חליל אל-חיה, שימש כסגן מנהיג חמאס ברצועה ואחראי על היחסים של התנועה מדינות ערב האסלאם, שנחשב לכוכב חדש בחמאס, גם הוא עזב את הרצועה, עבר להתגורר בקטר. בכיר אחר, סלאח ברדוויל, עבר ביחד עם בני משפחתו גם כן לקטר. בכירים נוספים ברצועה הלכו בעקבותיו, וסמי אבו זורי, שהיה דובר חמאס, טאהר אל-נונו, יועצו של איסמעיל הנייה, ועוד שני בכירים בארגון הג'יהאד האסלאמי, השייח נאפז עזאם שעבר ללבנון, ומוחמד אל-הינדי שגם הוא עבר להתגורר בטורקיה. העיתון הלבנוני אל-מג'אלה פרסם בשנת 2021 דיווח מפורט על חיי הפאר של מנהיגי חמאס בחול. המנהיגים האלה ניצלו את הבעיה הפלסטינית והפכו אותה למקור רווח ואושר. הם הפכו בזכות מעשי השחיתות לבעלי הון ונכסי נדלן בשווי מיליארדי דולרים, בעוד תושבי הרצועה חיים בתנאי עוני מחפיר
בשלטון דיקטטורי של החמאס, כך צוין בכתבה, ארגון חמאס שמציג את עצמו כמגן על זכויותיהם של הפלסטינים ונלחם למען שחרורה מהכיבוש הישראלי, הוא ארגון מושחת, כך כתב אותו עיתון, והעיתון פורבס דירג אותו במקום שלישי ברשימת את החמאס, במקום שלישי ברשימת תנועות הטרור העשירות ביותר, עם הכנסות שנתיות של יותר מ-700 מיליון דולר, כל זה היה בשנת 2018. בין השמות המובילים בהנהגת חמאס שצברו הון עתק על ידי ניצול כספי סיוע בינלאומי ותרומות שהופנו לרצועת עזה, בין אותם אנשים נמצאים גם מנהיג חמאס חאלד משעל וסגנו מוסא אבו מרזוק, עונו האישי של חאלד משעל מוערך ב$5 מיליארד. התושבים ברצועת עזה יודעים היטב את כל המידע הזה, השחיתות הזאת התבצעה לנגד עיניהם והיא איננה שונה בהרבה מהשחיתויות במנגנונים של הרשות הפלסטינית בתחומי יהודה ושומרון, כל מי שמקורב לצלחת השלטון שותף בחגיגה, התופעה הזאת של מנהיגים בכירים בחמאס שעוזבים את הרצועה ויוצאים לחול כדי לדאוג לביתם הפכה כבר לנורמה קבועה, המנהיגים ששוהים בחול טוענים כי הם עוסקים בפעילות מדינית נגד ישראל, תאומים עם איראן נגד ישראל, העברת אמצעי לחימה לרצועה ואיסוף כספים במדינות האסלאם, והם בטוחים שעבור זה מגיע הם לקבל מיליארדים של דולרים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.